היום אני אספר איך לפתור משוואות ממעלה הראשונה. מה אני ממליץ לעשות? תעתיקו את התרגיל, עצרו את הסרטון, אתם פותרים, ואחר כך בודקים האם זה נכון או לא נכון. אבל מה שאני אעשה, אני אפתור כמה משוואות. ואחרי שאנחנו פותרים כל המשוואה, עושים איזשהו מסקנות. אז עוד פעם, עכשיו אתם יכולים לעצור, כן, לפתור, ואחר כך לבדוק. ברגע שאתם פותרים, אני גם כן פותר. זהו. אז מתחילים. אהה. x מינוס 1 פלוס פתיחת סגריים 2x מינוס 4 פתיחת סגריים 3x, 3 כפול מינוס 3 מינוס 9 שווה, גם פה אנחנו פותחים סגריים, 6x מינוס. אהה, מה עושים עם 2 ושליש? זה הופכים לשבר, 2 כפול 3, 6, 6 ועוד 1, 7, 7 כפול 6, 42 שלישיות, נכון? יפה. נו, מה קורה עכשיו? עכשיו מה קורה? מה קורה? בואו לבדוק מה קורה. x ועוד 2x, 3x, 3x ועוד 3x, 6x, יוצא 6x. מינוס 1, מינוס 4 זה מינוס 5, מינוס 9, מינוס 14. ופה יוצא 6x, אוי, מה קורה? 42 חלקי 3, וואו, זה גם כן 14. ומה אנחנו מקבלים? אוי אוי אוי, אנחנו מקבלים ש6x ו6x גם כן בצד שמאל, גם כן בצד ימין. זאת אומרת, אם אני לוקח אחד מ6x ומעביר באגף השני, אני אקבל 0. אבל גם כן כך תסתכלו, אם אתם רואים בצד שמאל ובצד ימין. מה? אותו כאילו מספר, אז אפשר פשוט למחוק אותו. 6x ו-6x. מה קיבלתי? מינוס 14 שווה מינוס 14, או 0 שווה ל-0. מה המסקנה? שימו לב, אין x'ים. אם אין x'ים זה סימן שכל x מתאים למשוואה הזאת. זאת אומרת, אין סוף פתרונות למשוואה שאתם ראיתם. אין סוף פתרונות. אין סוף, כל x, כל מספר שאתם לוקחים הוא מתאים. כי אנחנו הוכחנו שכל ה-x'ים אנחנו פשוט מצמצמים. איזה יופי. משוואה מאוד מאוד יפה. עכשיו משוואה שנייה. ну, כמו שאני אמרתי, תעתיקו את זה במחברת, תנסו לפתור, ואחר כך עושים ביקורת, בדיקה, האם אני פתרתי נכון או לא נכון. אתם עשיתם אותו דבר כמו שאני אעשה, או לא. אז עצרים, ברגע שאתם פותרים, גם אני אפתור את הבעיה. ну, מה אפשר לעשות? הנה. פה x מינוס 1, פה x מינוס 1, זה שבר. בעיה עם שברים, אז אני רוצה לקבל איזשהו משוואה איפה שאין שברים, מה צריך לעשות? הבנתי, בואו נכפיל הכל ב-x מינוס 1. ב-x מינוס 1, הכל מכפילים ב-x מינוס 1. שכחתי להגיד שאם אנחנו פותרים איזשהו משוואה, אנחנו צריכים לדעת ש-x לא חייב להיות שווה ל-1, כי 1 פחות 1, 0, זה לא יכול להיות. אז אנחנו צריכים כל הזמן לדעת את זה. בסדר. ну, בשביל מה אני כפלתי ל-x מינוס 1? בגדול, בגדול יוצא ככה, 2x מינוס 1, כי כפלתי מנה ל-x מינוס 1. x מינוס 1 פלוס 1 x מינוס 1
שווה 3, x מינוס 1, חלקי x מינוס 1, ומה אנחנו רואים? x מינוס 1, x מינוס 1, x מינוס 1, x מינוס 1, אפשר למחוק, כי x מינוס 1 חלקי x מינוס 1, למשל, זה בכל זאת 1. בסדר? בגלל זה אנחנו פשוט מוותרים את זה. אז מה יוצא? יוצא 2 פלוס x מינוס 1 שווה 3. 2 מינוס 1 זה 1, אז יוצא x פלוס 1 שווה 3. מסקנה, מעבירים מינוס ופלוס 1 באגף הימני, מקבלים 3 פחות 1, או x שווה 2. הנה, בבקשה, מצאנו פתרון. כן, למשוואה, מה שאנחנו רואים, יש פתרון. יופי. ועכשיו משוואה האחרונה שאנחנו גם כן נפתור. אבל מה אני ממליץ? להעתיק, לנסות לפתור. ואחר כך לבדוק האם אני פותר נכון או לא נכון. יופי. אז אתם עוצרים, מתחילים, גם אני ממשיך. אז אני ממשיך. מה קורה? זה, יש פה שברים, אוי, שברים, 12, זה מספר הכי גדול, אולי אני בודק, אפשר לחלק 12 ל-2? אפשר, 12 ל-3? כן, 12 ל-4? מעולה, אז עוד פעם אני מכפיל הכל, בוא 12, 12, 12, 12, גם פה 12, גם פה 12, זהו. אם אני מכפיל הכל, הכל, הכל ב-12, שום דבר לא משתנה, אני זכאי לעשות את זה. אבל מה יוצא? מהשברים אני עובר למשוואה הרגילה. מה יוצא? 12 חלקי 4, זה לא צריך לשכוח לעשות. בסדר, יוצא 3, פה x מינוס 3, פלוס 12 חלקי 3, 4 כפול x מינוס 2, פלוס 12 חלקי 2, 6, x מינוס 1, פה מינוס 12x, נכון? ופה פשוט x, זהו. נו, מה עושים? פתיחת סגריים. פתיחת סגריים, 3x מינוס 9, פלוס 4x מינוס 8. פלוס 6x מינוס 6 מינוס 12x שווה x. נו, מה אני ממליץ לעשות? קודם כל, להבין מה קורה בצד שמאל. בצד שמאל יוצא 6x ועוד 4x 10x ועוד 3x 13x מינוס 12x יוצא x. נכון? בסדר, מה יוצא פה? מה יוצא פה? 9, מינוס 9, מינוס 8, זה מינוס 27, מינוס 17, ומינוס 6, מינוס 23, שווה ל-X. חבר'ה, מ-X אני מחסר 23 ומקבל X. זה יכול להיות? לא יכול להיות. אפשר להבין את זה ככה? כאילו, אם אני מעביר עכשיו X באגף הזה, ומינוס 23 באגף הזה, העברת אגפים, אז יוצא ככה. X מינוס X שווה 23, ומקבלים 0 שווה 23, שזה לא יכול להיות. מסקנה שפה פשוט אין פתרון. זהו, אז שימו לב, אנחנו פתרנו 3 משוואות, ראינו 6 משוואות שממש אפשר לפתור, יש משוואות שאנחנו פותרים וראים שאין פתרון למשוואה, ויש משוואות שאנחנו פותרים וראים שאין סוף פתרונות.
נו ככה זה בחיים. אבל אנחנו בכל זאת צריכים לדעת איך להגיע לתוצאות שאנחנו קיבלנו. מה אני ממליץ לעשות? אם הכל ברור, זה יופי, אבל אתם יודעים מה? עוד פעם, כותבים בדף ריק שלושת המשוואות האלה, פותרים עוד פעם, ואם אתם מקבלים אותם תוצאות, זה סימן שאתם פשוט מומחים, מומחים בפתרונות. זהו, אל תשכחו בבקשה לעשות לייק. תודה רבה, כל טוב ולהתראות.